בטח, את הקטן. זה לפני... לא, גם הצבע יעשה אותו יותר מבריק. אנחנו נראה את זה ביוטיוב? בטח, מה זה? שלח לי קישור שאני אראה איך היה. ברור, ברור שאני אשלח לך. יפה, תראה, זה לפני, אחר כך תראה אחרי. במצב טוב, אבל עברה 20 שנה, זה גיל. זה גיל. 20 שנה בשנת 2000. 24 שנה. וואו, 2000. אבל סך הכל במצב טוב. יפה, זה לפני, אחר כך נראה אחרי, אל תדאג. תרגיש רגוע. צבענו, ואחר כך נראה לכם אחרי. תעקבו אחרי. זהו. הנה עוד קצת לייבש פה.